ככה, בעזרת השם, היום נעסוק בשאלה, ככה שנראה לי מאוד מעשית, שמה קורה כשבן אדם אכל ירקות, פירות, יין, מזונות, ופתאום הוא רוצה לגשת לאכול, ליטול ידיים ולאכול צעודה, האם הוא צריך לברך ברכה אחרונה, או שהוא לא צריך לברך ברכה אחרונה. עכשיו, איפה זה פוגש אותנו הדבר הזה? בכמה וכמה הזדמנויות השאלה הזאת עולה. בכלל, האם להיכנס לספק הזה? זה קורה, יש תשובה של הרב עובדיה לגבי ט"ו בשבט שנופל בשבת. שאנשים עושים את סדר ט"ו בשבט, האם לעשות את הסדר ט"ו בשבט לפני המוציא? או אחרי המוציא, וכמובן הוא אומר, תעשו אחרי המוציא, כי אם תעשו לפני המוציא, רוב הסיכויים שתסתבכו. אני כבר מסתבך איזה שבועיים, אז באמת ההמלצה הכי טובה זה באמת לעשות את זה אחרי המוציא. אותו דבר בליל ראש השנה. ליל ראש השנה יש סדר, תפוחים, קרטי, קרא, כל מיני פירות וירקות שאוכלים, רוצים שתהיה שנה מתוקה, ושיסתלקו אויבינו ושוננו וכל מבקשי רעתנו. מתי לעשות את זה? לפני המוציא, אחרי המוציא, ברור, אחרי המוציא. זה, איך אומרים, למה לפני המוציא זה מייצר כל מיני עניינים, אבל איפה אנחנו עוד פוגשים את זה, את הנקודה הזאת, פוגשים אותה גם בקרפס. בקרפס אין לנו ברירה, הסתבכנו מראש, כי ההלכה ביקשה מאיתנו לאכול את הקרפס לפני נטילת ידיים. ואז יש לנו איזושהי בעיה, האם לברך ברכה אחרונה, או שלא לברך ברכה אחרונה. איפה זה עוד פוגש אותנו? מנהג המרוקאים. מנהג המרוקאים, חלק מהמרוקאים, לא כולם, רבי יוסף משאש דווקא בשוט מים חיים, הוא באמת בא ומבקש מהאנשים לבטל את המנהג הזה. הוא בעצמו ביטל את המנהג הזה לעצמו, כי הוא אמר גם שזה גורם לברכה שאינה צריכה. נשאלתי על המנהג שנהגו בכמה קהילות לאכול דגים בליל שבתות, ונהגו שאחר הכינוש מברכים עליהם, ושוב נותנים את ידיהם וברכים המוצים ואוכלים אותם בתוך הסעודה, האם הברכה עליהם זה ברכה שאינה צריכה. אז גם הוא נכנס לנקודה הזאת שאנשים רוצים להרבות בברכות, להשלים 100 ברכות, ואיך ישלימו 100 ברכות, אז אחרי הקידוש, בין הקידוש לבין המוציא, שמים סלטים, שמים פירות, ובאמת הוא ביקש לבטל את הדבר הזה, והוא אמר, אתם רוצים לעשות תיקונים, יש לו שם לשון מאוד מעניינת, אני תהיה בטוח להאמין, שהוא אומר שיש כאלה שאומרים שזה עושה כל מיני תיקונים, זה עושה כל מיני תיקונים לדגים, תיקונים בעולמות. אז הוא אומר, אדם שנפשו זכה, גם, הוא אומר, אדם שאין נפשו זכה, גם אם יברך עליהם, לא יתקן אותם, כי הנפש שלו לא מספיק זכה. ואדם שנפשו זכה, גם אם לא יברך עליהם ויאכל אותם בתוך הסעודה, יתקן את התיקונים. בעצם רצה להגיד לנו, אתה רוצה לעשות תיקונים, תתקן את הנשמה שלך, ובאמת הוא, בגלל בעיה של ברכה שאינה צריכה, ביקש לבטל את המנהג הזה, כמובן יש כאלה שנוהגים אותו, וזה באמת דיון לעוד נושא שלם לעניין ברכה שאינה צריכה. הוא בעצמו כתב באוצר המכתבים שאלה שנוהגים ככה כן יכולים לעשות, לכאורה יש פה קצת איזושהי סתירה מסוימת בין שתי אמירות, בתוך, שאלתי את הרב אריאל, איך הוא מסביר? אז הוא אומר, תראה, יש הבדל שאדם יושב על המדוכה, על הנושא, כותב את הדברים איך שהם. אחרי זה יש אנשים שככה נוהגים. אז כבר אתה אומר, אנשים שככה נוהגים, לפעמים יש איזושהי סלחנות מסוימת, אבל זה עוד נושא של ברכה שאינה צריכה, וזה מגיע לאותו מקום, אותם אלה שכן נוהגים ככה, ואוכלים, אלה שזה המנהג שלהם, הם אוכלים קצת דגים, קצת ירקות, קצת פירות לפני הסעודה, האם צריכים לברך על זה, ברכה אחרונה, לפני שמברכים ברכת המוציא, או לא. וזה יכול לקרות במציאות אחרת, בן אדם בבית, שתה כוס מים, ופתאום בני הבית מגיעים, הלאה, בוא נשב לאכול, יאללה חבר'ה, נטילת ידיים. שנייה, רגע, צריך לברך ברכה אחרונה על המים, או שלא צריך לברך ברכה אחרונה על המים? זאת אומרת, יש מצויות שאתה יודע שהולכים לקראת הדבר הזה, ליל הסדר, יש כרפס, אנחנו יודעים שאחרי זה יגיע שולחן עורך, יש מציאות שפתאום זה מגיע לאדם. ובאמת הסיבה שאני התעוררתי לנושא הזה, זה באמת היה בגלל הקידוש בישיבה, כי ברוך השם בזמן אנחנו עושים קידוש, דברי תורה, ואחרי הקידוש והדברי תורה, מסדרים את הסלטים ויושבים לאכול, ואז עולה שוב שאלה, האם צריך לברך ברכה אחרונה
על היין ועל המזונות ועל כל מה ש... ועל הבטיחים גם שיש שם, יש גם ירקות שמרד את הכל, יש לנו שם גם יין, גם, גם פירות וגם, וגם רוג על אחים, אי אפשר בלי זה, פתה פעם בכיסנים, והשאלה אם צריך ברך על דברך האחרונה לפני שניגשים לסעודה או לא. אז זה השאלה הגדולה שנשתדל להתעסק בה, בעזרת השם נסיים לקראת 5:20, ואז הרב ויינגורט ייתן פה 10 דקות מיוחדות, 100 שנים בפטירתו של רטנאו, שהיה שר החוץ בגרמניה, היהודי, והרגו אותו, רצחו אותו, זה 100 שנים לרצחו, יש איזה סיפור מעניין, אז הרב ויינגורט ייתן לנו ככה בסוף השיעור 10 דקות בנושא הזה. אז מה אנחנו עושים? הלכה ומעשה, העלינו פה מספר מקרים, מספר שאלות, ואיך מתמודדים איתם? יפה, אז בעזרת השם ככה. אז ניסיתי באמת לראות ולהסתכל איפה הראשונים, איפה בגמרות דנים בשאלה הזאת, ובסופו של דבר המקורות שהגעתי אליהם שדנים בדבר הזה בזכות הרב עובדיה, שבאמת ככה מגיע לו יישר כוח גדול, כי בהכנת השיעור הזה אחרי שראיתי הרבה מקורות, מי שככה הכניס אותי בצורה מסודרת, אמרתי איפה? מדברים שיש ספק, יש ספק, יש מחלוקת, איפה המחלוקת נמצאת? מה הולך? חיפשתי בכל מיני מקומות, וכשהגעתי לתשובה הזאת של הרב עובדיה, נחה דעתי, והוא אמר שהדבר הזה נידון, השאלה הזאת לא נידונה בתלמוד הבבלי, אבל נידונה בתלמוד הירושלמי, שמה שאלו את השאלה הזאת, מה קורה כשאתה אוכל משהו לפני הסעודה, ומה לעשות שגם בירושלמי יש מחלוקת, אבל קודם כל שם דיברו על השאלה הזאת. אז יש ירושלמי, רבן גמליאל זוגה. מה זה אומר זוגה? כתבתי לכם סוגריים. הכוונה שהוא היה כמו רבי יוחנן הסנדלר, רבן גמליאל היה ספר. אז על שם הזוג, המספריים, אז רבן גמליאל זוגה. הוא עלה ככה אחרי, בבית של רבי ינאי, וראה שמה הם עושים? שהם לוקחים זיתים לפני הסעודה, ואוכלים אותה. אמר לאון, ועבדים כדין? האם אתם עושים כדין? איך אתם אוכלים זיתים לפני הסעודה? האם זה בסדר הדבר הזה שאתם מברכים על הזיתים לפני הסעודה, ואתם מברכים עליהם גם ברכה ראשונה וגם ברכה אחרונה? ממש היו באים, אוכלים זיתים, ומברכים לפני הזיתים וגם אחרי הזיתים. אז רבי זעירא בא ואומר, כן, כן, אני ראיתי, יש לי ראיה שמה שהם עושים הוא בעייתי. יש לי ראיה, זה לא תקדים, לא טוב לברך את הברכה האחרונה. למה? מה הוא ראה? מן מן דאן חמין רבנן סולקון לרשי ערך, היו עולים לעבר את החודש, ואכלים ענבים ולא מברכים בסופה. ושם הם היו אוכלים ענבים ולא מברכים עליהם בסוף. ולמה? כן? למה הם לא מברכים עליהם בסוף? בגלל שלא שיש בדעתו לאכול פת, אלא בגלל שהם היו מתכוונים אחרי זה לאכול לחם. אז אתה רואה שבעצם ברכת המזון פותרת את הדברים שאנחנו מברכים, שאנחנו אוכלים לפני תחילת הסעודה. באמת רבן גמליאל ראה אנשים שמברכים על הזית גם לפניהם וגם לאחריהם, תמה עליהם, ובסופו של דבר אמרו שהתמיעה שלו הייתה במקום, ובאמת הם עשו שלא קדים, כי ראינו שהיו חכמים שהיו עולים לעיבור החודש, והיו אוכלים ענבים, ולא מברכים עליהם ברכה אחרונה. למה? בגלל שאחרי זה יהיה לחם, וברכת המזון תפתור את אכילת הענבים. זה מאוד מעניין שבירושלמי זה סוגיה שלמה, שהיו לפניו מינים הרבה, אם יש ביניהם מין 7, אז כל המשנה הזאת היא במסכת ברכות, שאנחנו לומדים אותה, תמיד רגילים ללמוד אותה לעניין סדר קדימה בברכות, הירושלמי סוגיה שלמה מבין שהמקרה הזה שהיו לפניו מינים הרבה, מדובר שאחרי זה הוא מתכוון לאכול אחרי זה לחם. ואז מעמידים את המשנה בכל מיני צורות, האם צריכים לברך ברכה אחרונה לפני הסעודה, או שברכת המזון תפתור את הדברים האלה. אז מקור אחד בירושלמי, עיבור החודש, שם ברור שברכת המזון פותרת את הדברים שאנחנו מברכים עליהם לפני הסעודה. מקור שני ממש בעמוד אחרי זה, הלכה אחרי זה, בהלכה ה', רבי אבא, ברדר, רב פאפה, ביי. שאל את השאלה הזאת, כמו שאנחנו מתעסקים בה עכשיו, גם שאלו בירושלמי, הען דאכל סולת, ובדעתי מי יאכל פיתה.
מה הוא מברכה על סולטה בסופה? אז אומר אדם, אכל סולט, ואחרי זה מתכוון לאכול לחם. השאלה, האם הוא צריך לברך ברכה אחרונה, לפני שהוא מתחיל נוטל ידיים והולך לאכול את, את הפת. ופשטינה, רבנן דקסרי פשטין, רבנן דקסרי פשטו את השאלה הזאת, צריך לברך בסוף. כן? אז באמת צריך לברך בסוף על השאלה הזאת. באמת, רבנן דקסרי אומרים, צריכים לברך ברכה אחרונה. בעצם פה כבר בירושלמי, יש לנו שתי מקורות. השאלה הזאת שאנחנו ממש דנים בה, מה קורה עם אדם, אם אדם אכל לפני הסעודה, האם הוא צריך לברך על זה ברכה אחרונה, כן או לא. יש שיטה שאומרת שלא צריך לברך, ויש שיטה שאומרת שצריך לברך. והשאלה שמה, כששאלו את השאלה, זה כמו מי ההלכה? באי, כן? באי, האן דאכל צולת, מה ההלכה? צריך לברך או לא צריך לברך? ורבנן דקסרי פשטו שההלכה שצריך לברך ברכה אחרונה, לפני שיתחילו את הסעודה הבאה. טוב, אז בירושלמי לכאורה יש הכרעה שדברים שאוכלים אותם לפני הסעודה צריך לברך עליהם ברכה אחרונה, למרות שיש שתי מקורות לכאורה סותרים. אפשר לומר שבשאלה ההלכתית, לא סתם שהוא כעס עליהם, אז משמע שהירושלמי פסק שצריך לברך עליהם ברכה אחרונה. יפה, אז זה מקור אחד, למקור קדום, מקור בירושלמי, מחלוקת בדבר הזה. עכשיו יש לנו, איפה יש לזה התייחסות בתלמוד הבבלי? באמת בתלמוד הבבלי לכאורה אין לזה התייחסות, כי כל מה שמדברים בבבלי בשלושה מקרים שונים. יש לנו דברים שבאים לפני הסעודה, יש דברים שבאים בתוך הסעודה, ויש דברים שבאים אחרי המזון, אבל לפני ברכת המזון. זאת אומרת, אנשים משקו את ידיהם מהפת, ואז מביאים להם איזושהי מנה אחרונה, איזשהם דברים. יש בזה, הבאתי לכם את כל הגמרא, שזה המקור לזה, שהדברים שאוכלים אותם בתוך הסעודה, לא צריך לברך עליהם, כי ברכת הפת פותרת אותם. מה כן מברכים? יין לדוגמה, זה דבר שהוא חשוב, זוקק ברכה לעצמו גם כשהוא בתוך הסעודה. ופירות, בגדול פירות זה דבר שמגיע, פירות, עוגות, אם אדם אוכל אותם ממש בתוך הסעודה, לא אחרי המזון. אבל אם אוכל אותם שלא מחמת הסעודה, הם לא מתלבטים עם הפת, צריכים לברך עליהם ברכה ראשונה. ומדברים על נקודה שלישית, זה דברים שאדם אוכל אחרי המזון שלא מחמת הדברים שבאים בלשון הגמרא, דברים שבאים, אמר הפאפה הלכת הדברים הבאים מחמת הסעודה בתוך הסעודה, אין טעונים ברכה לא לפניהם ולא לאחריהם, שלא מחמת הסעודה בתוך הסעודה טעונים ברכה לפניהם ואין טעונים ברכה לאחריהם, אדם אכל פירות או עוגות בתוך הסעודה שלא מחמת הסעודה, ברכה ראשונה כן, כי זה לא מתלפת עם הפת, אבל ברכה אחרונה לא צריך, כי ברכת המזון פותרת אותה. לאחר הסעודה, זאת אומרת, זה לא אחרי ברכת המזון, זה אחרי הסעודה, משכו ידי מן הפת, אבל לפני ברכת המזון, טעונים ברכה בין לפניהם, בין לאחריהם. יפה, אז זה הדברים האלה. עכשיו בא הרשב"א במקום, ואומר, הנה הגמרא דיברה על שלוש סיטואציות. לפני המזון, בתוך המזון, אחרי המזון, אבל מה? לא דיברו על הסיטואציה הרביעית, ועדיין יש מידה רביעית, אומר הרשב"א, שלא נתפרשה, והיא דברים הבאים לפני הסעודה, ושדעתו לאכול פת אחריהם. בדיוק המציאות שלנו, שלא נידונה בבבלי, אומר הרשב"א, איך להתייחס לדברים שאתה אוכל אותם בדיוק השאלה שלנו, לפני הסעודה, לפני הסעודה, אדם אוכל, ממש הסיטואציה שלנו, אחרי זה הוא ייטול ידיים, השאלה, האם הוא צריך לברך עליהם ברכה אחרונה או לא. ויש התלבטות איך להתייחס אליהם. האם להתייחס אליהם כמו דברים שמגיעים אחרי הסעודה,
ואז אנחנו אמרנו שטעונים ברכה לפניהם ולאחריהם, כי תחשבו על זה, דבר, דבר מגיע, אם דבר הוא בתוך המסגרת של הסעודה, לפני ברכת המזון, אבל כיוון שהוא לא קשור לסעודה, אתה מברך גם לפניו וגם לאחריו, לכאורה אתה אומר, כל שכן, אם דבר בתוך הסעודה, כן, לפני ברכת המזון, ברכת המזון לא פותר אותו, אז כל שכן שהוא יהיה, לפני שבכלל נטלת הידיים, הוא לא קשור, הוא לא קשור בכלל. או או שאנחנו נאמר שלא, שזה אחרת, ותכף זה יהיה, נראה את זה בסברת הראש, ובאמת באמת הרשב"א, כמו רבנן דקיסרין שראינו לפני זה, שאמרו צריכים לברך בסוף, בא הרשב"א ואומר, באמת מסתבר לומר שהדברים האלה שהם לפני הסעודה, הם לא קשורים לסעודה. אם דברים שמגיעים לפני ברכת המזון, אתה אומר שהם לא קשורים, כל שכן דברים שהם הגיעו לפני נטילת ידיים בכלל, וכן נראה עיקר, פוסק הרשב"א מכריע בצורה ברורה, דברים שאוכלים אותם לפני הסעודה, דברים שאוכלים אותם לפני הסעודה, צריך לברך עליהם גם ברכה ראשונה וגם ברכה אחרונה. הראש לא מסכים. ולמה הראש לא מסכים? כי בעצם אומר הראש זה לא אותו דבר. אל תגיד לי כאן בחומר, אם לפני ברכת המזון צריך לברך לפני ואחרי זה, כל שכן שלפני הסעודה. זה לא כל שכן? למה זה לא כל שכן? כי יש הבדל גדול. אחרי הסעודה, זה אומר שזה לא שייך לסעודה, פשוט הרביים. כן? לאחרי הסעודה, זה לא אומר שזה קשור לסעודה, למרות שזה לפני ברכת המזון. אבל לפני הסעודה, למרות שזה לפני נטילת ידיים, יש סברה גדולה לומר שזה כן קשור לסעודה, למרות שזה לפני נטילת ידיים. למה? בגלל שכנראה שזה בא לפתוח לקראת הסעודה. זאת אומרת, המסגרת של הסעודה, אנחנו מגילים שהמסגרת של הסעודה מתחילה בנטילת ידיים, מסתיימת בברכת המזון או אחרי שמשכו ידי מן הפת. אבל לא, אומר הראש, דברים שהם לפני הסעודה, יש מקום גדול לומר שלאן הם שייכים, וזה אני אקרא את הלשון שלו, אבל דברים הבאים לפני הסעודה, כגון פרפראות ויין שבא לגרור ולהמשיך לסעודה, בכלל הסעודה הם ונפטרים בברכת המזון. אז בעצם בא הראש ואומר, דברים שהם לפני הסעודה, הם הכנה לסעודה. כמעט שהם הכנה לסעודה, למרות שהם הגיעו לפני נטילת ידיים, ברכת המזון, תפתור אותם. אז מה שראינו עד עכשיו, איך נסכם את מה שראינו? אנחנו שאלנו מה הדין של דברים שאוכלים אותם לפני נטילת ידיים. האם צריך לברך עליהם ברכה אחרונה, או שלא צריך לברך עליהם ברכה אחרונה. ראינו בירושלמי לכאורה שתי מקורות סותרים. מקור אחד עם סעודת עיבור החודש, שאנשים היו עולים ואוכלים ענבים ולא מברכים עליהם ברכה אחרונה, אלא סומכים על ברכת המזון. ואחרי זה ראינו שרבנן דקיסרין אמרו שלא, שזה לא ככה, אלא שצריך לברך, ברכה אחרונה, הדברים שאוכלים אותם לפני הסעודה, לא קשורים לסעודה. שתי הדעות האלה שראינו אותם בירושלמי, את המחלוקת הזאת ראינו גם בין הרשב"א לבין הראש, שבא הרשב"א ואמר, קל וחומר, אם דברים שבאים אחרי הסעודה, שלא מחמת הסעודה, מברכים גם לפניהם וגם לאחריהם, דברים שהם יהיו לפני הסעודה, ברור שנצטרך לברך גם לפניהם וגם לאחריהם. והראש אומר, זה לא קל וחומר. למה זה לא קל וחומר? כי אחרי הסעודה, זה לא שייך לסעודה, זה אחרי, סיימת את הסעודה, אולי לא בירכת ברכת המזון, אבל סיימת את הסעודה. אבל דברים שמגיעים לפני נטילת ידיים, ייתכן מאוד שהם קשורים לסעודה. למה הם קשורים לסעודה? כי הם באים לפתוח, לגרור ולהמשיך לסעודה, ולכן הם חלק מהסעודה למרות שהם לפני נטילת ידיים, ולכן ברכת המזון תפתור. את השאלה הזאת, את המחלוקת לפני שנלך להלכה, את המחלוקת הזאת רואים בעוד מקור, מאוד מעניין. באמת, מי שרוצה ללמוד הלכות ברכות, יש הצעה, לומדים פרק עשירי במסכת פסחים, ושם אתה כאילו לומד ללכות ליל הסדר, ובאמת אתה לומד שם מלא מלא הלכות ברכות, זה ממש בכל פינה ופינה. אז אחד מהשאלות, חוץ מהכרפס שאנחנו תכף נגיע אליו, זה מה קורה לגבי ארבע כוסות.
אז יש מחלוקת גדולה, האם צריכים לברך על כוס, כוס וכוס, או רק על הכוס הראשונה בכוס השלישית, מחלוקת שולחן ערוך רמ"א, ספרדים אשכנזים, אבל יש גם מחלוקת נוספת, שלהלכה כולם יש להסכמה, אבל יש מחלוקת בין הריף לבין בעל המאור, האם צריכים לברך ברכה אחרונה בסוף המגיד, או רק ברכה אחרונה בסוף בסוף. ובאמת הריף בא ואומר שצריך לברך ברכה אחרונה, ברכת על הגפן, לפני שנכנסים לשולחן עורך. שתית שתי כוסות יין, הם לא קשורים לסעודה. אתה צריך לברך ברכה אחרונה. אז הקשו ואמרו, מה פתאום? הרי אנחנו אומרים שאם בירך על היין שלפני המזון, פתר את היין שבתוך המזון. נגיד אדם מברך בקידוש, ואחרי זה יש עוד יין בתוך הסעודה, לא מברכים עליו עוד פעם, כי הכל זה קשור, הכל זה המשך. ואז מסבירים פה בצורה מאוד יפה, שהריף דיבר על המשנה, המשנה מדברת על עני, שאין לו מה לאכול, אין לו מה לשתות, יש לו בדיוק בדיוק ארבע כוסות. ולכן מדובר שאין לו כוסות עוד בתוך הסעודה. ודאי שאם יש לו עוד כוסות בתוך הסעודה, תכף נדבר על זה באחרי ההלכתית, אז הדברים משתנים. אבל כשאין לו כוסות בתוך הסעודה, מגיעה המחלוקת הזאת. מה הסברה של הריף? למה לברך כבר ברכה אחרונה? הוא אומר, למה אתה שותה יין לפני שולחן עורך? בגלל זה הכנות לסעודה? למה שותים יין בליל הסדר, רבותיי? מה אומרים? למה שותים יין בליל הסדר? למה שותים יין בליל הסדר? ארבע כוסות! הקדוש ברוך הוא ציווה, אשרי עם שככה לא! זה לא חייבים אשתי בסומיה דלא ידע. יש ארבע כוסות, ארבע לשונות גאולה, כוס אחד בקידוש, כוס אחד במגיד, כוס אחד ברכת המזון, כוס אחד בהלל. הסיבה שאנחנו שותים יין בליל הסדר, זה לא פתיחה לסעודה, אפריטיף, זה לא הסיבה. אנחנו שותים את הכוסות האלה כי הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו. ולכן אומר הריף, שתית שתי כוסות, זה מצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו. אכן, סיימת, עכשיו אתה רוצה להתחיל סעודה, שולחן עורך, בוא תברך ברכה אחרונה, ותתחיל את שולחן עורך, ואחרי זה אתה תברך שוב על שתי הכוסות האחרונים, ותברך עליהם גם ברכה אחרונה. בעל המאור אומר, מה פתאום? איך אתה יכול להגיד לי שצריך לברך עליהם? יושבים באותו שולחן, ליל הסדר. מאוד חשוב עכשיו מה שיגיד בעל המאור, כי זה ממש אבן יסוד להכרעה הלכתית של כל הנושא הזה, שיש בו הרבה מאוד פרטים. וכן כתב רבי גאון ז"ל, ממש בסוף דברי בעל המאור, לא חזי לן עמד לברך על הגפן, אלא בתר כולו כסה. לא ראינו מי שמברך על הגפן, אלא רק בסוף ליל הסדר. לא ראינו מי שמברך על הגפן באמצע. לפני שולחן עורך, צריך להוסיף סימן. ברכת על הגפן, אין כזה דבר. למה? כיוון דחד מושב נינו, וליקה נמלח בברכה לבסוף, וליקה נמלח בברכה לבסוף שהגיע. זאת אומרת, יושבים במקום אחד, כל המשפחה, בסלון, עושים את ליל הסדר. זה לא משהו חדש, אי אפשר להגיד שיש פה משהו חדש, זה ודאי, נכון שאנחנו שותים את זה בשביל המצווה, אבל זה חלק מהכנות הסעודה, זה חלק מהסעודה, ולכן אנחנו ודאי לא נצטרך לברך על זה ברכה אחרונה. אבל פה אנחנו גם רואים, לכאורה, את אותה המחלוקת שראינו בין הראש והרשב"א, אותה המחלוקת שראינו בירושלמי, שיש כאלה שאומרים, מה שלפני הסעודה, לא קשור לסעודה. עזוב, תברך על זה ברכה אחרונה, אחרי זה מה שיש בסעודה, יש בסעודה. ויש מי שאמר, מה פתאום? מה שלפני הסעודה הוא הקדמה, הוא הכנות לסעודה, ולכן לא נצטרך לברך על זה ברכה אחרונה, אלא ברכת המזון תפתור את זה. כן, מאור? הריף לא יסכים לחילוק, לזה שזה הכל סעודה אחת? לא. למה? לכאורה. הוא אמר מפורש, אמר שיש שתי אפשרויות, אפשרות כזאתי ואפשרות כזאתי, ומה שצריך לעשות, כן, לברך לפני ברכת המזון ברכה אחרונה. אז הוא מבין שמה שלפני הסעודה, לפני הסעודה אתה נותן ידיים, זה הפסקה, זה משהו חדש, ולכן צריך לברך על הדברים האלה. אם הוא אומר שהריף מדבר על איזושהי שנייה בעני של ישראל, אז אולי כשזה לא במצב כזה... לא, ודאי. אם ממשיכים לשתות עוד יין בתוך הסעודה שלא קשור לעניין של ארבע כוסות, הריף יסכים. כל הדיון פה זה כשלא שותים בפנים. הערה מאוד חשובה, כי אנחנו נראה שאחד מהחילוקי דינים בהלכה באחרונים, זה תלוי אם אתה ממשיך לאכול את אותו הדבר בתוך
בתוך הסעודה. אז באמת, אחרי שראינו את המחלוקת הזאת, בצורה ברורה, נלך אולי לנסות דרך לנסות להבין מה יוצא אולי לפי השולחן ערוך, שלא דיבר על זה לכאורה באופן מפורש, כמו שבבבלי לא ראינו את זה מפורש, בירושלמי כן, גם בשולחן ערוך אפשר אבל אולי ללמוד מתוך דבריו. איפה אנחנו פוגשים את הדבר הזה? בכרפס, אנחנו חזקים פה עכשיו בענייני הלכות פסח. מה קורה בכרפס? אוכלים את הכרפס, מה כולם אומרים? לשון השולחן ערוך, ולא יברך על הנתינה, זה כי זה לדבר שתקבלו במשקל, ויקח מהכרפס פחות מכזית, ומטבלו בחומץ, ומברך בו פרי אדמה ואוכל, ואינו מברך אחריו. למה פחות מכזית? ואז צריך, אתם יודעים, לעשות חתיכות של כרפס קטנים של פחות מכזית, ושלא יגיעו יותר מדי רעבים, כי אם לא, כל התחמונים לא יעילו אנשים, הדבר הראשון שפוגשים זה הכרפס, אז הם מנסים למלות את המצברים. אבל אומר השולחן ערוך, לאכול פחות מכזית, למה? ומה מוסבר? כי אם הוא יאכל כזית, יש ספק האם הוא מתחייב בברכה אחרונה. מה הספק שיש, האם הוא מתחייב בברכה אחרונה? אז על פנה אפשר להגיד שהספק, אפשר להגיד לפי הקו שראינו עד עכשיו, זה האם דברים ש מגיעים לפני הסעודה הם הכנה לסעודה, הם קשורים לסעודה, ואז לא צריך ברך עליהם ברכה אחרונה, או שדברים שמגיעים לפני הסעודה הם לא קשורים לסעודה, ולכן צריך ברך עליהם ברכה אחרונה. ככה מור אבי שלי תסביר בספר שלו, שהמחלוקת זה האם הכרפס הוא קשור לסעודה, או שהוא, האם הוא הכנה לסעודה, קשור לסעודה, או שהוא מנותק. קצת כמו המחלוקת שראינו עכשיו בין הריף לבין בעל המאור לגבי שתי הכוסות. לא, המרן אומר לאכול פחות מכזית. למה לאכול פחות מכזית? כן? בגלל שלא להיכנס לספק, יש מחלוקת בדבר הזה. מה המחלוקת? האם צריך לברך ברכה אחרונה על אוכל שמגיע לפני הסעודה או לא? אז אפשר להבין שזה, וככה הרב מסביר בספר שלו, שהמחלוקת האם הכרפס הוא קשור לסעודה, או שהוא משהו עצמאי בפני עצמו. מעין המחלוקת בין בעל המאור לבין הריף לגבי שתי הכוסות הראשונים. האם הם הקדמה לסעודה, האם הם קשורים לסעודה, או שהם לא קשורים לסעודה. באמת, בעיון בבית יוסף ראיתי שהיא, באמת מדברים פה על עוד מחלוקת רחבה מאוד, שפחות ניכנס אליה, אבל היא באמת קשורה לדבר הזה, כי יש גם מחלוקת לגבי המרור, האם צריך לברך על המרור או לא. כי המרור לא נאכל ביחד עם המצה, אלא נאכל באופן עצמאי. ואם נתייחס אליו כדבר שלא בא מחמת הסעודה, כי אוכלים אותו לצורך המצווה, ואז כדי לפתור את כל הבעיות, סתם אנחנו נסגור את זה בסוגריים שלא נסתבך, יש אנשים שאומרים, ממליצים הפוסקים לכוון, כשאתה מברך על הכרפס, להוציא ידי חובה את אכילת המרור. עכשיו, אם תאכל כמות גדולה, אתה תהיה בבעיה, כי אז אולי תצטרך לברך ברכה אחרונה, ואז לא תוכל לכוון להוציא ידי חובה גם את המרור. לכן תאכל קצת, תכוון להוציא גם את המרור ידי חובה, אבל נסגור את הסוגריים האלה. אבל עכשיו, מה יוצא שבעצם? עכשיו, אם באמת, אם הוא כן יאכל כזית, אם הוא יאכל כזית, לא כתוב. רק השולחן ערוך אמר לנו שיאכל פחות מכזית ואינו מברך אחריו. סימן שאם הוא יאכל כזית, לכאורה היה צריך לברך אחריו, כן? עכשיו הוא אוכל פחות מכזית, ודאי לא מברך אחריו. סימן שאם הוא היה אוכל כזית, לכאורה היה צריך לברך אחריו. בפועל הפוסקים מסכימים בדבר הזה, כיוון שיש פה מחלוקת, אז ספק ברכות להקל. בכרפס, גם אם אדם, לפעמים אנשים אוכלים יותר מכזית, קורה, אז לא צריך לברך. אבל השולחן ערוך אמר, אל תיכנס לספק, יש פה ספק. אבא, מה משמע מלשון השולחן ערוך? אבא, מה משמע מהסעיף הזה? משמע שאם אכל כזית, להתכנס לספק. אם אכל כזית, אז אם אכל
יוצא לפי שולחן ערוך שאדם שאוכל לפני הסעודה, מה? קצת... באופן פשוט לצייף בהחבור את השם. למה זה לא נוגדה? אה? כן, כי עכשיו הוא עוד לא רוצה, הוא עוד לא רוצה לאכול. אז זה לא ברכה שאינה צריכה. בגלל שהוא לא יכול לאכול עכשיו. ועכשיו החכמים אמרו לעשות אחרי המגיד את הסעודה. אז לכן כל ברכה ש... אז לכן כל עוד ש... כיוון שהוא לא יכול עכשיו לאכול את הסעודה, אז הוא חייב עכשיו לברך לפני זה. את כולם, יש איזושהי הסכמה שאם שזה הרבה פסקי תשובות שאתה רואה, שבכל מיני סיטואציות, שכל האוכל נמצא על השולחן, בדיוק היינו להשיגו איזושהי סיבה לאחי שמתחתן, והגישו אוכל, הגישו קודם כל סלטים, והגישו סלטים, שתייה, ועוד לא הגישו את הלחמניות, כן? אז השאלה האם, לפני השאלה לברכה האחרונה, אז אפשר להגיד ש... זהו, אסור לאכול עכשיו, כי עוד מעט יגיעו פיתות, ואז זה ברכה שאינה צריכה. אבל לכאורה לא, עכשיו יש סלטים, אדם רוצה לאכול סלטים, מותר לו לאכול סלטים, כן? כי עכשיו אין לו לחם. השאלה של ברכה שאינה צריכה זה יותר לפי הסיפור של המרוקאים. הכל נמצא, הלחם נמצא והכל, אפשר עכשיו באמת ליטול ידיים, אפשר, זה בכוחנו לעשות את זה, והם אומרים, לא, לא, אתה יודע מה, בואו נאכל עכשיו סלטים לפני זה. פה זה בעיה של ברכה שאינה צריכה. בליל הסדר, כיוון שהסעודה יכולה להתחיל רק אחרי המגיד, אז עכשיו זה לא ברכה שאינה צריכה, עכשיו הוא רוצה לאכול כרפס. ברכה האחרונה. אה? למה ברכה האחרונה? או, כל השאלה, אם באופן כללי, האם ברכת המזון פותר את הדבר או לא. אם ברכת המזון לא פותר את הדבר, זה לא ברכה שאינה צריכה, זה לא קשור לדבר. צריך לברך ברכה האחרונה אחרי שאוכלים משהו. אם באמת ברכת המזון פותר, היא לחינם, אנחנו לא נברך לברכה האחרונה. אבל אם ברכת המזון לא פותר, אז זה מה שצריך לעשות. אז אוכלים משהו, ברכה ראשונה, ברכה האחרונה. עכשיו יש סעיף אחר שהשולחן ערוך בו מדבר כן על כל הנושא הזה. וזה לגבי שתיית מים. יש ספק גדול איך להתייחס לשתיית המים בתוך הסעודה, האם זה נחשב דבר שבא מחמת הסעודה, או לא דבר שבא מחמת הסעודה. וזה לכאורה שם כל המחלוקות הן יותר במציאות עם אנשים, יש אנשים שלא רגילים לשתות בכלל בתוך הסעודה בכלל. ואז אם אדם שותה, פתאום הוא צמא, זה לכאורה לא קשור לסעודה. ויש אנשים שאני חושב שהרוב, מה שאני מכיר, שאנשים הם אוכלים, שותים, הכל הולך ביחד, ואז זה ודאי כן מחמת הסעודה. אבל בגלל כל הספק הזה יש איזושהי מחלוקת, האם צריך לברך על מים בתוך הסעודה. אנחנו למעשה לא מברכים על מים בתוך בתוך הסעודה. אבל השולחן ערוך נותן פטנט, אומר מי שרוצה להסתלק מהספק לגבי האם צריך לברך על מים בתוך הסעודה או לא, הוא יישב לפני נטילת ידיים וישתה מים ויכוון להוציא את החובה גם את המים שהוא ישתה בתוך הסעודה. כמו הכרפס, שאמרנו לכוון להוציא גם את הכרפס, את המרור, אותו דבר לברך על המים ולהתכוון להוציא את החובה גם את המים שישתה בתוך הסעודה. למעשה, לא ראיתי שעושים את ה... כן. עושים את זה. כן? הרב אליהו פוסק את זה להלכה, ראיתי את זה גם עכשיו בבן איש חי, והוא גם לשתות פחות מכשיות. יפה. אז הנה זכינו, ברוך השם, היה הרב אליהו שבוע שעבר, ועכשיו אנחנו זוכים ללכת עם ההסברה הזאת של השולחן ערוך, למעשה לשתות קצת מים לפני הסעודה, ואז שוב, לא לשתות כשיור, כי אם אדם יוכל לשתות כשיור, הוא ייכנס לספק שלשמו התכנסנו, האם צריך לברך ברכה אחרונה, כן או לא. אז אנחנו נמצאים בתוך ספק. אבל לכאורה, גם פה מדברי השולחן ערוך, משמע, שאם אתה לא מכוון בהדיה למה? להוציא ידי חובה את המים שבתוך הסעודה ולהתכוון להמשיך לשתות בתוך הסעודה, המים שלפני הסעודה, לכאורה צריך לברך עליהם ברכה אחרונה. ולכן כולם אומרים, תיזהר, אל תשתה, כי אם אתה שותה, אתה נכנס לספק, ולכאורה על פניו היית צריך גם לברך. עכשיו, אם את אותם דברים אתה ממשיך ואוכל בתוך הסעודה, לכאורה די ברור שאתה לא צריך לברך ברכה אחרונה, אתה מתחיל איתם, ממשיך איתם בתוך הסעודה. אבל השאלה הגדולה שעולה, מה קורה כשאתה לא מתכוון לאכול אותם עוד בתוך הסעודה, ונשתדל לבוא עכשיו פה להשתדל, אז מה עושים? בסופו של דבר ראיתי פה הרבה מחלוקות אחרונים שבאמת לא היה לי פשוט ככה להתמודד מה עושים.
ואני רוצה להציע פה איזשהו כיוון שהלך איתו אבא שלי, שאני חושב שזה יכול, זה יכול לעזור לנו מאוד. אז הבאתי טבלה על, לפי, ה, לפי ה, בגדול, מה שרואים שדברים ש, שדברים שבאים ל, נגיד מזונות, המשנה ברורה כותב שאם אדם אכל את זה לתענוג או להשביע את עצמו, אז יברך ברכה אחרונה. אבל אם הוא אכל את זה כהכנה לסעודה, אז, אז לא, לא יברך על זה. פירות, אם אדם, אנחנו נמצאים בקידוש של, ה, של הישיבה, אכלו אבטיחים, מלונים, אז אם לא יאכלו את זה שוב, ב, אם הוא אכל את זה שוב בסעודה, יכוון כמובן לפתור את מה שהוא יאכל ב, ב, בסעודה, ואם לא יאכל בסעודה, צריך לברך עליהם ברכה אחרונה. כי אפילו, כמו שמה שהרשב"א אמר, אם היה אוכל את זה בסוף הסעודה, שלא מחמת הסעודה, היה צריך לברך ברכה אחרונה, אז גם פה צריך לברך עליהם ברכה, ברכה אחרונה. לגבי ירקות, לגבי ירקות, המשנה ברורה אמר שחייבים לברך, חייבים לברך עליהם ברכת בורא נפשות, כי בסעודה זה כבר דבר חדש, הרי בסעודה ברכת המזון, בסעודה הפת פותר אותם, תאכול אותם לפני זה, כנראה שזה לא קשור לסעודה, ולכאורה מים צריך גם בורא, גם בורא נפשות. הרב רוצה להציע כיוון שאני חושב שיכול לעזור לנו, באמת לראות ככה, להתמצא בכל, בכל הדבר הזה, וזה לנסות להציע, לשאול שאלה, לשאול שאלה חשובה. האם כשאוכלים את הדבר הזה, זה קשור לסעודה, או זה לא קשור לסעודה? אז אפשר ככה גם אולי לצמצם את המחלוקת בין הרשב"א בראש, אולי ככה אפילו גם לתרץ את הסתירה בירושלמי, הרב עובדיה ביחווה דעת, ניסה להביא כמה וכמה תירוצים בתוך הירושלמי להסביר, אם זה סעודת מצווה שמלאו לעיבור החודש, לעשות חלוקה בין סעודה של רשות לסעודת מצווה, היה פה כל מיני הסברים. אבל צריך לנסות לראות האם הדברים האלה הם באים כהכנה לסעודה, לפתוח, קשורים לסעודה, או שהם עצמאים והם, והם עניין אחר. ניתן דוגמה, בן אדם מגיע לחתונה, ויש מה שנקרא ביפה, בר, כל מיני שמה, ויש שם בכל מכל כל, לא, אנשים עוד לא, עוד לא נוטלים ידיים. אדם אחד שמה פירות, ירקות, שתייה, ואחרי זה יהיה לנו גם שבע ברכות, אחרי זה יהיה את החופה, ואחרי זה יקצו לעולם ויוכלו, אפילו אם זה באותו, אפילו אם זה באותו קומפלקס, אם יוצאים, תמיד הרבה אחרונים אומרים, אתה רוצה לפתור את הבעיה, צא החוצה לסיבוב קטן, שינוי מקום, ואז אתה בטוח מתחייב בברכה האחרונה. לכאורה שמה, שאדם מגיע לחתונה, זה הרבה אנשים לפעמים אומרים, אחרי הבר, בכלל לא צריך את הסעודה הבאה. זה לא מנת פתיחה. אנשים באים שמה ואוכלים מזה, ואוכלים מזה, ואוכלים מזה, זאת אומרת שאיזושהי סעודה, זה איזושהי סעודה עצמאית. ולכן הדברים האלה, אחרי שמסיימים אותם, צריך לברך ברכה, צריך לברך ברכה, ברכה אחרונה, ואחרי זה, על, על כל הדברים, על כל הדברים. עכשיו, מה קורה לגבי, מה קורה לגבי, לגבי, לגבי הסיפור הזה של המרוקאים, שאוכלים את הדברים לפני, לפני הסעודה. נמצאים פה, השולחן ערוך, הכל נמצא, עשו קידוש, באים, אוכלים, כן? זה ודאי שזה הכנה לסעודה. ודאי שזה בא לפתוח את, ה, את הסעודה. אז גם שם אומרים, אל תסתבך, אל תאכל זה, אבל לכאורה, כיוון שממש הכל ערוך, הכל נמצא, זה כבר כפתיחה לסעודה, ולא נצטרך לברך על זה, לא נצטרך לברך על זה ברכה, לא נצטרך לברך על זה ברכה אחרונה. על קידוש בישיבה. זאת אומרת, צריך, השאלה שתמיד תצטרך להישאל, האם הדבר הזה הוא פתיחה לסעודה, ממש קשור לסעודה, או שהדבר הזה הוא, הוא, הוא עצמאי. ולפי זה, אם זה פתיחה לסעודה, לא נצטרך לברך ברכה אחרונה, למרות שזה בא לפני, למרות שזה בא לפני נטילת ידיים. ואם, אז לדוגמה, הקידוש פה, הקידוש פה בישיבה, איך, איך, איך להתייחס אליו? אז באים, יושבים, יש קידוש, יש דברי תורה, יש שירים, אבל זה באותו מקום, אבל זה בעצם משהו, זה משהו עצמאי. אתה פה, זה בעצם חטיבה בפני עצמה. אחרי זה, פנים את הדבר הזה, עורכים את הסלטים,
ויושבים לאכול. לכאורה זה שתי סעודות, זה שתי סעודות נפרדות, ולכן יש מקום בה, יש פה ברכה אחרונה על כל ה... ברכה אחרונה על כל ה... על כל ה... על כל הקידוש ב... ב... בסעודה, ב... ב... בקידוש... בקידוש בישיבה. סתם, קידוש בבית, לא מברכים את ה... למה? אנחנו עושים קידוש על היין, ואחרי זה מגשים ליטול, ליטול ידיים. לכן גם כשאדם לא שותה יין בתוך הסעודה, ברכת המזון, פותרת את זה. למה? כי זה הכנה ל... כי זה הכנה ל... לסעודה. ולכן ממש לפי כל דבר ודבר לראות, קשור לסעודה, לא נצטרך לברך ברכה אחרונה. לא קשור לסעודה, נצטרך לברך, נצטרך לברך ברכה, ברכה אחרונה. אני חושב שלפי זה, זה יכול ככה לעשות לנו איזשהו סדר בדבר. אני מסכם ככה מה ש, מה שראינו. אנחנו ראינו את השאלה הגדולה הזאת, ולכן גם מציאות, אם אדם אמרנו שהיה בבית, אכלו, שתו דברים, ופתאום נוחתים עליו, אומרים לו, שמה, בוא ניטול ידיים. אז בוא ניטול, אז שנייה, לא התכוונת, זה לא היה פה הכנה לסעודה, למרות שעכשיו שתית, לא יודע, שתית מים, ואכלת פה פירות, לא יודע מה, ופתאום מגיעים, אחרי, יאללה בואו נאכל, מוציאים את הלחם, יאללה בואו ניטול ידיים. זה לא היה לי הכנה לדבר הזה. אתה מברך ברכה אחרונה, ואחרי זה אתה ניגש, ואחרי זה אתה ניגש ליטול ידיים ולסעודה. אז מה שראינו, אם אנחנו מסכמים בסייעתא דשמיא, אנחנו ראינו שבעצם יש לנו, שקודם כל, אחי, מה שהרב עובדיה, מה שאומרים כולם, כמובן שכשאתה יודע שזה הולך להגיע, תעשה את זה בתוך ה, תעשה את זה בתוך הסעודה, לא תיכנס לכל ה... לא תיכנס לכל, לכל השאלות האלה. השולחן ערוך ביקש מאיתנו בקרפס, אל תאכל כזית כשאתה מגיע, אל תאכל שלא תיכנס, לה, שלא תיכנס לה, לספק. אז כשאדם, לדוגמה, כשאדם יודע בט"ו בשבט, שחל בשבת, כמו שהרב עובדיה אמר, יודעים שרוצים לעשות סדר ט"ו בשבט, תלו ידיים, תעשו את הכל בפנים, לא תיכנסו לכל השאלה הזאת. ראש השנה, תלו ידיים, תאכלו את זה בפנים, לא תיכנסו לכל, ה, לכל השאלה. אבל במציאויות, במציאויות אחרות ראינו שהדבר הזה רואה מחלוקת, ב, מחלוקת ב, בירושלמי. שתי פעם אחת אמרו כן, על הזיתים אמרו לא לאכול, על ה, והנבין אחרי זה על, ה, על, ה, על הסולת אמרו כן, ל, כן לברך ברכה אחרונה. ראינו שאת אותה מחלוקת ב, בירושלמי, ראינו שמחלוקת בין הראש לבין ה... לבין הרשב"א, איך, איך להגדיר את מה שלפני הסעודה כדברים שאחרי הסעודה ולפני ברכת המזון שטעונים ברכה לפניהם ולאחריהם, או, ש, או, שזה משהו, או שזה משהו אחר לגמרי. אז ראינו את המחלוקת הזאת בין הראש לבין הרשב"א. את אותה מחלוקת ראינו בעצם בין הריף לבין בעל המאור. איפה? בשתי הכוסות הראשונים של ליל הסדר. האם לברך אחריהם ברכה אחרונה או לא לברך. לכאורה אין מה ללמוד משם שלא מברכים, בגלל שזה מעמד אחד, שזה ליל הסדר, באותו שולחן כל הזמן, וככה באמת לא מברכים באמצע. והלכה למעשה, לפי ההסברה של הרב, עושה את הדבר הזה די, די פשוט, להבחין כל הזמן, האם זה קשור לסעודה, או זה לא קשור לסעודה. אם זה הכנה לסעודה, קשור לסעודה, לא צריך לברך ברכה אחרונה. כמובן עדיף להימנע מזה מראש, אבל אם זה המציאות שלה נכנסנו, אז לא מברכים ברכה אחרונה. ואם זה דבר שהוא, אם זה דבר שהוא עצמאי, אז, אז כן ברכים על זה ברכה אחרונה. וצריך באמת, עם העיקרון הזה, לראות כל דבר בדבר. אפשר להסביר ככה גם את, ה, את הירושלמי. כשהם עלו לקידוש החודש, זו הייתה סעודה חשובה, זה מה שהרב עובדיה אמר, אז שמה לא היה צריך לברך, כי זה היה הכנה לסעודה. במקרה, במקרה השני שהיה צריך לברך, כנראה שזה לא היה הכנה, זה היה דבר, זה היה דבר עצמאי. שנזכה, בעזרת השם, כן. החילוק הזה הרב עובדיה, יפה, אז ברוך השם, זכינו. יופי, חזקים וברוכים תהיו להשם. אז עכשיו אנחנו ברוך השם זוכים שהרב ויינגרוט נמצא איתנו, מספר לנו 100 שנה לרטנאו, ככה קראו לו, שהיה שר החוץ בגרמניה, ונרצח בדיוק היום, כ"ח סיוון, לפני 100 שנה.